זריקות פגיעה ישירה בבית, בסדרות, בתום יום של אש. אין נפגעים בפגיעה הזאת. סוף כל סוף הפסיקו עם הפצמרים והבומים, ואפשר להרגיש עכשיו בטוחים יותר. כרגיל, שני הצדדים לא מעוניינים בהסלמה. אז אפילו לפחות מבחינתה של ישראל צפויה עוד החרפה. כי שווים עם שווים, אין מנצחים ואין מנוצחים, אין איומים ואין תכתיבים, רק כבוד הדדי לעקרונות ורצון הדדי לעשות שלום, הם שיביאו לשלום. את המשואה הראשונה אני מדליק בשביל הכסף, זה מה ששולט פה בכולם בעצם. שנייה אני מדליק למען השחיתות, אם לא שחיתות לא מדינה, לא מדינה אנו נמות. שלישית אני מדליק פה למען הקומבינה, הכל פה שקר ולא סקר כמו מינה. צמח, קרח, יושב פה על הביט, לכבוד מי אני אדליק את המשואה הרביעית? הרביעית זה לאתיופים, חמישית רוסים, שישית זה לילדים מבתים הרוסים, שביעית זה בשבילך, שמינית זה בשבילי, שיעית זה למנקה ששוטפת עם הדלי את הבית של קבלן קולות פוליטיקאי. מרוב שרצינו להיות אמריקאי שכחנו זה מזה, מארץ ישראל. את העשירית אני מדליק בשביל מי שמתעצל לצאת לרחובות, להפגנות תמיכה, תיתן בבית להיות על הקורסה הנוחה, להסתכל כל היום בקופסה של הטמטום. אוי, שכחתי את המצית, אז אני לא מדליק כלום. נסכם את היום הזה בדרום, שם היה נדמה היום שהאש לא פוסקת לרגע. עשרות רקטות מסוגים שונים, כולל פגיעה ישירה במפעל בסדרות וגם גרד לעבר באר שבע. למה לי פה פוליטיקה קמייקה של עניין, אז שר על זה בקושי דקה, כי היא מחכה לי בבית יש אהבה. אז חלס לדבר יותר מדי רק על רע, מדינה כל כך קטנה, יותר מדי אויבים, יותר מדי שנאה, אבל פחות חושבים. על אדמה יושנים אנשים בלי שלום, על אדמה יש אנשים שלא יודעים לחלום. מה קרה אתמול? מה קורה היום? מה יקרה מחר? זה צבע אדום. לא רוצים מחבלים, אין תעודת זהות וכתום. תעברו את הגבולות, תקבלו בראש, לא. יעלום, אתה רוצה אבל שואל, אם אפשר בכלל לכבוש את ישראל. תתפללו אל האל, אותנו לחסל, גם אם תרדו על ארבע זה רק אתכם יתסכל. בקיבוץ במועצה האזורית שער הנגב, שניים נפצעים קל מרסיסים. 300 מטר משם אחד הבתים סופג פגיעה ישירה, רק במזל איש לא נפגע. למה לי פוליטיקה עכשיו בכזה מצב? זה פשוט לומר ביבי אני מאוכזב. עוטף עזה כבר לא נחשב, עוטף קצת זנב, אז למה לי שום סוג של פוליטיקה עכשיו? בלי פגיעה באזרחים, לא משנה מאיזה צד, בשביל הביטחון לישון עוד לילה בממד, זה לא נחמד. כמה אפשר לספוג ובסוף להתקפל, שוב הצבא נסוג, לא מחפש להרוג, לא על אדם לחגוג, אבל במצב כזה לא צריך להיות אסטרולוג. האדמה נועתנו היום יומיים שבוע, נסגרים בעם רק לפני בחירות, רק עכשיו שומעים קצת מעלומות, את ראשי מגרד, מנסה להבין מה לעזאזל קרה במשך 8 ימים. אז למה לי פוליטיקה עכשיו אני שואל? הפוליטיקאי בשום צעד איננו בוחל, עוד נוחל שמתפתל, לא מנטרל, לא מייעל, ואת המחיר נשלם ובשקט נקלל. Israel will take whatever measures are necessary to defend its citizens. There are 4.5 million Israelis under rocket fire. That's more than half the population of the country. Yeah, I'm the new immigrant. I've been here for 3 years and saw some shit you never need to see here. Got drafted to the army, like damn I gotta be here. Now they wanna go to war, but I'm the opposite. Rah! Grabbing my gun if I have to, cause I do this, we pass truce. They bomb us, we act too. Yes, we can, black dude. They say we wrong, I feel strong when I put it on. You feel all alone, I ain't dome on the Megacom. Me versus a monster, not afraid to stare him in the eye, I am stronger. Let the siren ring with the sound of this bloodshed. We deserve to be here. Enough said. Iran, Egypt, Gaza ain't the problem, but they acting like some children getting angry at their father. Probably get assassinated from the lyrics I'm recording, but I'm standing for my cause. Enough dead, you think we could have found some peace? Remember in the fields in my unit, they all were down for me. Never saw so much hate, a one faith. Jew versus Muslim, skin color, we be one race. Middle East, but politics play a part in this arms race. M4 on my side, keep my family from harm's way. Some real shit for you ones abroad. They don't know what goes down in the land where the guns are drawn. Yeah.